אנחנו ביונדאי 30 קרוסווגן סטיישן, נסענו לקיסריה, מה שאנחנו חוזרים חזרה, נסיעה בין עירונית. מבחינת נסיעה, האוטו הזה נוסע ממש במכונית אירופאית, ה-30. רואים שזה אוטו שנבנה לאירופה, אוטו שנבנה בצ'כיה. ממש ראשי כביש טובים, איכות נסיעה מאוד מאוד טובה, באמת. בפורום אמרו שהם סגרו את הפער, אז ב-i30 וב-i30 קרוסווגן בהחלט הפער כמעט נסגר לחלוטין. הבדלים ממש קטנים כבר בין מבחינת נוחות ונוקשות. הכיסאות אולי טיפה יותר נוחים בפורד למשל, וגם נוחות הכביסה, הקפיצות, תלים נוקשים יותר טוב בפורד לדעתי. אבל ריסוי מרכב וכל איכות הנסיעה באמת יונדאי ממש סגרו פערים וממש הם עושים עובדה מצוינת, לפחות במכונית שאני נוסע בה. ב-30 קרוסווגן וב-30 בהחלט הביקורות הטובות שאנשים אוהבים את המכונית הזאת, זה לא סתם. הרגשה טובה לנסוע, אוטו זריז כמו שצריך, אם צריך לעקוף לא צריך, אין פחד בעקיפה, במהירות מותרת. יפה מאוד. יש כאן שליטה על מערכות ההגה, מאוד מאוד נגיש, אוטו מאוד נעים, חומרים בסדר גמור. זה הכל. תודה. אתה לא מוכנים לזה. נסיעה. נסיעה שקטה. נעימה, מזגן טוב. בנוי כאן באזורים טובים. לא נמוך מדי. יושב טוב על הכביש, המרכב לא עונה כמו ספינה. טוב מהאלנטרה אפילו, החדשה, דעתי. זה אוטו שבנוי בצ'כיה ובנוי לקהל האירופי ורואים